שעות ספורט יום שבת, 20 בפברואר, גביע המדינה שלב 32, הקבוצות משחקים מרכזיים. מכבי נתניה ניצחה אתמול 2-0 את הפועל בקעת הירדן והעפילה. מכבי נתניה לשמינית את הגמר. הפועל כפר סבא העפילה לשמינית את הגמר אחרי ניצחון חוץ על כפר קאסם. משחקים מרכזיים נוספים שהיו אתמול בגביע המדינה בכדורגל בשלב 32, הקבוצות נס ציונה הפסידה 0-1 למכבי פתח תקווה. מכבי פתח תקווה העפילה לשמינית הגמר. תוצאת מחצית היום בגביע המדינה בכדורגל בני יהודה מול הפועל חיפה, תיקו 1-1. תוצאת מחצית מכבי חיפה היום מול אום אל-פחם, 8:30 בערב, שידור ספורט 5 לייב. מחר במשחקים מרכזיים בגביע המדינה בכדורגל, ביתר תל אביב מול קריית שמונה. הפועל באר שבע מול מכבי תל אביב בשלב 32 הקבוצות. זה מחר. משחק נוסף מרכזי מחר בגביע המדינה בכדורגל, עכו מול ביתר ירושלים מחרתיים. במשחקים מרכזיים בגביע המדינה בכדורגל, בני סכנין מול חדרה, אשדוד מול רעננה, הפועל תל אביב מול אשקלון. כדורגל, אחרי שלפני כמה ימים לבנטה ואתלטיקו מדריד נפרדו בתיקו 1-1, אז תוצאת מחצית מהמשחק היום, בליגה הספרדית, הכל מה שאני מדבר, אתלטיקו מדריד מפגרת במחצית 0-1 ללבנטה, במשחק מרכזי היום בליגה הספרדית. היום בכדורסל, מכבי תל אביב מול בני הרצליה. כדורסל, אתמול רומניה הפסידה 71-79 לנבחרת ישראל. רומניה הפסידה אתמול 71-79 לנבחרת ישראל. לפני המשחק הזה כבר נבחרת ישראל הבטיחה את מקומה באליפות אירופה. המשחק היה במוקדמות על אליפות אירופה. ישראל ניצחה כאמור 79-71. וישראל גם הבטיחה אתמול את המקום הראשון בבית הזה במוקדמות אליפות אירופה. ג'ודו. ביום חמישי, לפני כמה ימים, טימנה נלסון לוי זכתה במדליית הזהב. כל הכבוד על ההישג העצום הזה. גילי כהן זכתה במדליית הכסף. דואר בוטבול זכה במדליית הארד. פיטר פלצ'יק ייאבק בגמר על מדליית הזהב או מדליית הכסף. ג'ודו, גרנד סלאם תל אביב, כל מה שאני מדבר זה בגרנד סלאם תל אביב. סייד מולאי האיראני זכה אתמול במדליית הכסף. טניס, אליפות אוסטרליה הפתוחה. אוסטרליה, נעמי אוסקה זכתה בטניס יחידים נשים. נעמי אוסקה זכתה באליפות אוסטרליה בטניס יחידים נשים. עד כאן חדשות ספורט, שבוע טוב, להתראות.